בודק? אני בודק עכשיו את המסתם, אני רוצה לבדוק את פעילות תקינה של המסתם. אם אני שומע את הצלילים כמו שצריך, זה אומר שיש לי פעילות תקינה של המסתם. וואלה, נסגר. אם אני שומע, או שאני שומע איזה כזה בריחה טיפה של דם, כן? או זה נקרא אבשה, נכון? מה זה אבשה? איזה רעש כזה חלש, אבשת הרוח בעלים. אם אני שומע את האבשה הזאת, אז אני מבין שהמסתם לא סוגר טוב עד הסוף, ויש איזו בריחה של דם מהלב, כשהוא אמור לסגור הרמטי, יש איזו בריחה, אוקיי? אז אני אמור, בעזרת השם, פה, כולנו, אתם תשמעו מסתמים תקינים, שזה לא תקין, אתם לא בטוחים, כן בטוחים, מפנים לרופא המשפחה ולקרדיולוג. הוא מתמחה בדברים האלה. אנחנו רק רוצים לזהות אם יש איזושהי בעיה, אנחנו לא יודעים בדיוק איזה. מעבר לאבשה הזאת, או הוויזינג הזה, אנחנו יכולים גם לשמוע איך הם נפתחים, איך הם נסגרים כאילו בטיימינג לא נכון, שזה כזה פק, או שזה פחות. כן, אבל על זה אנחנו נעלה, אני חושב, בבדיקת הדפקים. ואולי אנחנו נראה גם קורלציה בלחץ הדם, אבל כן. כן, לשאלתך כן. ויש לי עוד משהו מגניב להראות לכם על הסינכרון של הסגירה של המסתמים. משהו ממש מגניב שאני תכף אדגים. אוקיי. אז דבר ראשון, מרווח בין צילי שני בצד ימין. זה האורטיק ואלב. עכשיו, פה אני גם שומע את שני הרעשים. אני שומע פום פום, פום פום. אבל איזה רעש אני אשמע יותר חזק, יותר טוב? את חדרים ועליות. את S2. S2 זה חדרים והאורטה. כי אני פה, אני לא ממש על המסתם, אבל אני בכיוון של הסאונד שהמסתם מייצר. זאת אומרת, הכיוון הוא כזה. כן, ואז אני אשמע את S2 יותר חזק מאשר את S1, אבל אני אשמע את שניהם. אבל אני אשמע פה את S2 יותר חזק, כי זה הסגירה של בין החדרים לכלי הדם, וזה S2. אחר כך אני בא, טוב, אני לא אאזין, כי גם ככה אתם לא יודעים שאני שומע. אני פה מאזין לפולמונרי ולב, נכון? שבין החדר לפולמונרי ארטרי. מה זה פה? שני שמאל? מרווח בין צילי, כן, צד שמאל. ועכשיו אני שם מרווח בין צילי 4-5 קרוב משמאל לסטרנום. אוקיי? זה הטריקוספיד. זה טריקוספיד ולב. ואחר כך איפה ששמענו איפה שחיפשנו את האפקס ביט, אני אשמע את המיטרל ולב, ופה ופה אני אשמע יותר טוב איזה סאונד? S1. את S1. את הסגירה, הצליל שמייצג את הסגירה שבין החדרים, בין העליות לחדרים. אוקיי? עכשיו, לגבי הסינכרון, תן לי רק לסיים. לגבי הסינכרון, איך אני יודע שהסינכרון מושלם? אני לוקח דופק. לוקח דופק רדיאלי, איפה הדופק שלך? אין דופק. לוקח דופק רדיאלי, לוקח את הלב, ואני רוצה לשמוע S1, דופק, וישר אחריו S2. S1 זה אומר שנכנס דם, עכשיו מהעלייה לחדר נסגר, זה דיאסטולה, ואז יש לי סיסטולה, זה אומר דחיפה של הדם מהחדר לאורטה ולמחזור הדם העורקי. אני מרגיש את הדופק, ושנייה אחרי שסיימתי עם הדופק, אני שומע את S2, הסגירה של המסתם. מה זה S2? S2 זה הסגירה של המסתם שבין החדר לכלי הדם, לעורקים. ולכן אני אשמע S1, ירגיש את הדופק, ושנייה אחר כך אני אשמע את S2. ואז אני זה מהר, זה הכל, אבל מרגישים. שומע, מרגיש, שומע. טק, טק, טק. טק, טק, טק. עכשיו, מה יפה? אם יש לי את הסינכרון הזה, אני יודע שהלב שלי עובד בסדר. זה מה שהוא שאל על סינכרון. אתה יכול שנייה להסביר על כאילו לא כזה הבנתי את הסרטון S1, S2, לא... אוקיי, עוד פעם. הרעשים שאני שומע, בום בום, בום בום, בום בום, בסך הכל מייצגים
סגירה של מסתם. כמו דלת שנטרקת. אוקיי. עכשיו, בא לי סתם להוסיף משהו אחד, שזה נטו כאילו סאונדים שניתנו להם שמות. סאונד 1, סאונד 2. כן, השאלה מה זה הסאונד הסאונדים האלה. הראשון זה הסאונד הראשון שיקרה. אוקיי. יפה אמר. אז הסאונד הראשון שיקרה הוא הסאונד בדיאסטולה, שבין העלייה לחדר, אוקיי. נכון? והסאונד השני שיקרה הוא בין החדר לכלי הדם. גם בין החדר לאורטה, וגם בין החדר לפולמונרי ארטרי. פעם אחת ימין, פעם אחת שמאל. לא, זה קורה הכל במקביל. כן? כן, ציסטולה אבל הבום בום זה ודיאסטולה. ימין שמאל. לא, הבום בום, לא. זה חלק עליון של הלב, חלק תחתון של הלב. זה קורה ביחד. זה לא קורה, זה קורה, מבחינתכם זה קורה ביחד. רגע, הדופק אבל פה לא צריך להגיע אחרי